שאנחנו מדעים, קודם כל אנחנו, כאקדמיים, יש את העניין של אנחנו מדברים בשפה המשפטית. השאלה שלך, עניין של ביטחון, אני חושבת שהפתרון של בעיית עזה, עזה היא חלק, העם הפלסטיני זה חלק מהבעיה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. עזה לא מנותקת מהגדה המערבית, השטחים הכבושים בעזה הם יחידה אחת שצריך, כשבאים לפתור, צריכים לפתור אותה במסגרת הזכות להגדרה עצמית של העם הפלסטיני בכללותו, ולא לבוא באופן חד צדדי ולקבוע מציאות משפטית ש... ואני מסכימה פה עם פרופסור גרוס על העניין של הניצול של העמימות המשפטית שישראל עושה לאורך כל הדרך. אני רוצה לתת לכם דוגמה, אם ניקח למשל אחרי הסכמי ההסכמים עם הרשות הפלסטינית וחלוקת השטחים ל-A, B ו-C, אנחנו רואים שבלמשל אם ניקח את אזור A, יש אוטונומיה, הרשות הפלסטינית אחראית על כל העניין של האחרים האזרחיים שם באזורים האלה. והצבא יצא ממרכזי האוכלוסין, אבל תתארו לעצמכם, boots not on the ground, אבל ישראל, תשאלו היום את ישראל ואת הממשלה, לא יגיד לך שהשטח שם הוא לא כבוש. למרות שפרופסור בן בניסטי אומר שברגע שיצאה הצבא, הוא גם טען שאין שם כיבוש. ישראל לא טוענת שהפסיקה את התפיסה הלוחמתית בשטחים. אז כאילו שם אין את המצאות של הכוחות הצבא הישראלית בתוך שטח A, אז אנחנו, האם אנחנו מתארים לעצמנו שאם אסיר פלסטיני או עצור יעונה בכלא על ידי הרשות הפלסטינית, יבואו ועדות האום ויבקשו מישראל שתיתן דין וחשבון על איך מתייחסת הרשות הפלסטינית לאסיר ה... זאת אומרת, יש פה מצב שאנחנו רואים שעניין של הניצול, אז מה שונה עזה? עזה יצאה הצבא מהשטח, אבל השליטה היא שליטה בכל ממד ואספקט בחיים היומיומיים של תושבי הרצועה, ואי אפשר לקבל את המצב הזה שמדינת ישראל חייבת רק בחובות הומניטריים, כן? וגם החובות ההומניטריים, אנחנו רואים שישראל לא עומדת, אנשים יכולים למות בגלל שאין להם סיוע רפואי, לא יכולים לעבור. זאת אומרת, זה לא משהו, גם זה מאוד מאוד שרירותי, וזה לא משהו שהוא זמין ונמצא.